זהו, זה מסרית, בבקשה. אליאן? אליאן שלנו, היא בחורה מקסימה. מה שמבקשים היא עושה, תמיד ברצון, ממושמעת, באה בזמן, רוצה רק לעבוד, לא נחה רגע, מה שנותנים לה, תמיד מבקשת עבודה, לא יושבת רגל על רגל, אף פעם. תמיד אם אין, אפילו היא מסיימת, מה עוד? מה עוד? אנחנו אוהבים אותה מאוד. והיא מעצבת שלנו. היא גם אוהבת, היא גם אוהבת לבוא. היא אוהבת לבוא לפה, ותמיד ברצון, ותמיד בחיוך, ותמיד, ותמיד, וזה המשרד שלה. כן, נכון. תמיד, תמיד. תודה, תודה, והזדמנות, הזדמנות להגיד למכנס עומק תודה, שמשלב אוכלוסייה כזאת. זה באמת מקדם אותם, הם משולבים עם הקהל, עם האנשים, רואים, שומעים, נכון, משתתפים, זה באמת דבר גדול, זה באמת דבר גדול. כל מה שמלמדים אותה היא תמיד מוכנה, תמיד. נכון, אליאן, את מי את אוהבת כאן במשרד? את כולם אני יודע, תגידי שמות. מי? שמות? את מי את אוהבת? תגידי כל השמות שלנו במשרד, תגידי ענה. מי אוהב אותה? כולם אוהבים אותה. סמדר, מי עוד? ריבי. וסמר. וסמיה גם כן? וסמיה. בטח, דנה. כולם. ודנה, נכון, כולם, כולם. ודניאל. כולם. דני, מי? דניאל. דניאל, נכון, כן. היא אהבה אותו מאוד, כן. נכון, נכון. בסדר גמור, תודה אליאן, ובהצלחה, ותמשיכי להיות כאן, וממש... בכיף. בכיף. ממש בכיף, היא תודה, באה בכיף. תודה תמיד, רבה, תמיד. תודה רבה. לא רוצה לשבת רגל, ואין, תשבי. כן, כן, לא. כן. אז כן, תעלי כן. למעלה לאנסטסיה, כן, תמיד מוכנה כן. כל, מה שאומר. פעם היא שכחה לאכול, היא באה הביתה, אומרת, למה? היא אומרת, שכחתי. לא, היא תמיד, היא לא רוצה, כן, כן. תשבי קצת בשקט, לא, היא רוצה לעבוד, תמיד. סמדר, הרבה תודה, בריאות לכולם, תודה. רק בריאות, לא אמן, אמן, נכון. עכשיו זה בונוס. נכון, נכון, בדיוק. אליאן, תודה רבה על השיתוף פעולה. תמשיכי לעבוד. בסדר? להתראות. בסדר, ועד הצלם, ואני אחרא זה מאוד. תדע להפיק שם. אני לא רואה, אולי יש מישהו אחר. תדיאסקי. יש לנו כאן את אליאן, היא עובדת במתנס לעובד כבר מספר שנים, מעל 3 שנים, מאוד מרוצה, פעמיים בשבוע 4 שעות. עוזרת לבנות במשרד. של מיכלסקי 43. כל מיני עבודות, עבודות מחשב, סחיטה, תיוק ועוד כמה דברים. אלי, את מרוצה בלעדת? נכון, את מרוצה? אה, אלי? כן. יופי. את עושה לבד, כן? כולם אוהבים אותך פה, אלי. אוקיי. כן, כבר יושב. אלי, תודה ולהתראות. כל טוב.